שלום חברים, אנחנו בשידור נוסף של לימודים מקווננים ואני שמח שאתם כאן איתנו. אם הגעתם לשיעור הזה, סימן שכבר עברתם את השיעור הראשון על מנוע ה-DC. מנוע ה-DC, אני מזכיר לכם, מנוע פשוט, הוא אבן יסוד עבור המנועים הנוספים שלנו ובעצם ישמש אותנו להבנה של המנוע הבא שאנחנו הולכים לדבר עליו, מנוע סרבו. מנוע סרבו זה מנוע DC או AC. מנוע סרבו למעשה הוא מנוע DC עם תוספת קטנטנה. סגירה של החוג. בוא נדבר במילים פשוטות יותר, פידבק, משוב. במנוע DC אין לי מושג איפה הוא נמצא. אני עכשיו כאן, אני כאן, אני יכול לראות את זה בעין שלי, אבל המנוע עצמו לא יודע איפה הוא נמצא. לעומת זאת, במנוע סרבו, אני יש לי שליטה על המיקום המדויק שלו. אני תכנתתי אותו מראש, אמרתי לו, תיכנס לזווית כזו, תלך לזווית כזו, תסתובב ותגיע לכאן ותלך ותגיע לשם. יש לי שליטה על הזווית של איפה שהוא יהיה. וזה משהו שזה אפשרי רק אם יש לי למעשה את המנוע שלי, ובתוכו יש לי חיישן קטן, שנותן לי את המידע הזה, מה המצב שלך. מנועי סרבו יכולים להיות מנועים שבעצם הם נותנים לי זווית שלמה, או 360 מעלות. מנועי סרבו לעומת זאת יכולים להיות גם מנועים שמוגבלים ל-180 מעלות. אנחנו נראה שימושים שונים. לדוגמה, מנועי סרבו שאנחנו נמצא אותם במכוניות, שמניעים גלגלים, כמובן יהיו מנועי סרבו של 360. לעומת זאת, מנועים ששולטים בתנועה של מצלמות, או חיישנים, או בקרים, אנחנו יכולים לשים אותם גם מנועי 180. ניתן, וזה כבר טיפ של מי שפירק כמה מנועי סרבו בימי חייו, לפעמים לעשות המרה. לקחת מנוע שהוא רק 180, לפרק אותו, לשנות לו כמה מגבלות פנימיות שיש לו, ולהפוך אותו למנוע של 360, והפוך. ניתן לקנות מנוע של 360 ולשים לו מגבלה בתוך המנוע. אנחנו נראה את זה יותר טוב כשנראה את הסרטון של הגיר בתוך המנוע סרבו. למה יש לנו גיר? בואו נדבר על זה מילה. אם מנוע DC נתן לנו תנועה מעגלית, מנוע DC היה המכונה המושלמת שממירה תנועה מעגלית, לתנועה, בעצם אנרגיה חשמלית לתנועה מעגלית. זה היה המראה שלו. והפוך, אני יכלתי גם לעשות. תנועה חשמלית מומרת לי לאנרגיה של תנועה מעגלית. יש לי את המראה הזאת בין הסוגים. במנוע סרבו אני לא רוצה רק לעשות את זה, אני רוצה גם לקבל דיוק. והמהירות פה היא גבוהה מאוד. ולכן לדייק כזה דבר, זה יהיה לי יותר קשה. לכן אנחנו בונים גיר במנועי סרבו שמוריד את המהירות, ולמעשה אני שם את החיישן על הגלגל שמסתובב יותר לאט. זה לא אומר שמנועי סרבו הם לא מהירים. אני יכול לעבוד עם מנוע סרבו בצורה מהירה וטובה, ובאמת חשוב לראות את הדברים האלה בכל ההיבטים. אז ללא שהות נוספת, בואו נמשיך. ונראה את המנוע הפנימי. שלום וברוכים הבאים לסרטון שלנו כיצד עובדים מנועי סרבו. אז בואו נתחיל. ראשית, אני יכול להגיד שבסרטון זה אנחנו גם ניגע בהרבה תחומים נוספים כמו בקרה, חוג סגור וחוג פתוח וסוגים נוספים של מנועים AC ו-DC. אז כמו שאנחנו רואים, מנוע סרבו מורכב ממספר גורמים. אנקודר, מנוע, יחידת הנעה ואפילו בקרה. אז יש לנו את יחידת ההנעה שמאפשרת לנו תנועה, במקרה הזה מנוע שהופך תנועה מעגלית לתנועה לינארית, ויכול לעשות את זה בצורה מאוד מאוד מדויקת. מי שיפתח אפילו קונן דיסקים יוכל לראות את זה ממש איך זה פועל שם, תנועה לינארית מאוד מאוד מדויקת ברמה של מילימטרים. איך זה קורה בעצם הדבר הזה? יש לנו את יחידת המנוע שאנחנו מדבר עליה, שיכולה להיות AC או DC, יש לנו את יחידת האנקודר, שיכולה להיות פוטנציומטר או אנקודר, ויש לנו את יחידת הבקרה שבעצם
מבקרת ומאזנת בין שני הדברים. יחידת האנקודר, יחידת האינפוט שלנו, נותנת לנו את המידע איכן נמצא המנוע ברגע נתון, ואנחנו יכולים בעצם לראות איכן הוא המצוי. במקביל אנחנו שולחים את הפולס ואומרים למנוע להגיע לנקודה הרצויה לנו, וכך בעצם אנחנו מצמצמים את הפער כל הזמן בין הרצוי לבין המצוי. זהו סודו של קסם של חוג סגור. יש לנו את יחידת הפלט, אליה המידע נפלט, שזה המנוע, ויש לנו את יחידת הקלט שאומרת לנו כמה הדברים האלה מתבצעים בפועל. זהו האנקודר. בואו ניכנס שנייה לתוך המנוע סרבו בפנים ונבין אותו קצת יותר טוב. מנוע סרבו יכול להיות בנוי מ-AC ומ-DC. יכול להיות גם מזה וגם מזה. זה לא כזה פשוט. אז מה זה בעצם אומר לנו שהוא מנוע סרבו? אם הוא, יש לו גם AC וגם DC. זה אומר שאפילו יכול להיות מורכב מסוג של מנועים של ברשלס ולא ברשלס, והוא יכול להיות גם מורכב ממנועים של סינכרונים ואסינכרונים. אז מה בעצם הופך אותו למנוע סרבו? החוג הסגור. העובדה שאני יכול כל הזמן לדעת איכן נמצא בזכות המקודד שמחובר אליו, והופך אותו מאוד רלוונטי, גם את ה-AC וגם ה-DC, לתעשייה, ובעצם לעבודות מאוד מדויקות כמו זרועות רובוטיות ודברים נוספים שנראה בהמשך. אז מה בעצם היתרון של כל אחד מהם? התשובה היא, או מה ההבדל העיקרי? שיטת ההנאה. שיטת השליטה במהירות של מנוע DC נובעת משינוי במתח, אם אני מוריד את המתח או מעלה את המתח. לעומת AC שבה שיטת ההנאה היא בעצם נגזרת של התדירות של הגל שאני נותן, או בעצם מספר הפולים שלו, אבל כרגע אנחנו ניגע גם בעיקר בנושא התדירות. וזה בעצם השינוי העיקרי שאנחנו רואים. AC נחשב ליותר חזק, כי תמיד הוא מקבל את המתח המקסימלי, ועם זה בעצם אנחנו רק יוצרים פולסים משתנים. היום אפשר להגיד גם את הדברים על DC, ש-DC, אם אני נותן לו שליטה ב-PWM, גם הוא יהפוך להיות חזק בדומה ל-AC. יש לנו שני סוגי מנועים, מנועים עם ברשלס או ברשט, שזה אומר בעצם, אני אוהב לקרוא לזה מגענים או נגיעות. אם יש לי נגיעות של המנוע, אנחנו נמצא שהמנועים שהם ברשט עם המברשות הם יותר זולים ויותר פשוטים לעבודה, לעומת המנועים האלקטרוניים שהם יותר יעילים, יותר קלים, יותר יעילים לנו, יותר שקטים ויותר אפקטיביים מבחינת כסף. איך עובדים המנועים עם הקואל, עם הברש? אז יש על זה ממש סרטונים שנכנסו לתוך המנועים ואתם יכולים לראות, אבל אם אנחנו ניגע בזה ונגיע, יש לנו את הציר שעובר על המנוע, ועליו מורכבים בעצם הקואל, המברשות, המגענים, כמו שאמרתי שאני אוהב לקרוא לזה, כי הם בעצם נוגעים בחשמל שמגיע מבחוץ, ומעבירים אותו לליפוף של אלקטרומגנטים שמשנים את השדה האלקטרומגנטי ויוצרים את התנועה של המנוע. שוב, יש על זה מנועים ספציפיים. אבל אם אני רוצה להבין שוב בצורה מאוד נקודתית, מנוע ברש זה מנוע שיש לו שני או יותר, יכול להיות 4, יכול להיות 6, יכול להיות 8, יכול להיות 16, אבל כתבים שבעצם למעשה אנחנו בעזרת מברשות או מגנים מעבירים את המידע ואנחנו יכולים לראות. במנוע האלקטרוני שמחניף את המנוע הברשלס, הפעולה מתבצעת בצורה שונה, ויש לנו אפילו חיישן אול אפקט שמשולב בפנים ונותן לנו את המידע הזה. אז יש לנו את ברשלס שאמרנו שזה מנוע AC, מיוחד וראוי לציון בנשימה זה מנוע אוניברסלי, שגם עליו יש סרטון בנפרד שיודע לעבוד גם עם AC וגם עם DC, והוא מאוד מאוד מיוחד, שווה לגוע בו באמת איזשהו זיק של גאונות לפי דעתי. מנוע AC מתחלק אמרנו לשני קטגוריות, סינכרוני ואסינכרוני, וזה בעצם לב הדברים. כמו שמנוע DC מתחלק לנו למנועים בעלי מגנים או לא, ברשלס וברשט, במנוע AC אנחנו נראה סינכרוני ואסינכרוני, זה החלוקה שאנחנו בגדול מחלקים את זה. אז אם מנוע AC אנחנו יכולים לתת בעצם גל שונה, ואז אנחנו נשלוט על קצב ההתקדמות, אוקיי? אנחנו יכולים פה ממש לדבר על וסת מהירות. במנוע שהוא סינכרוני
אנחנו יכולים לראות את הסטטור שהוא החלק הקבוע, הוא לא זז, הוא לא מתנייד, לעומת הרוטור שהוא החלק שיעשה את הסיבובים. אז המנוע הסינכרוני נותן לנו בעצם את האפשרות הזאת. במנוע אסינכרוני, כמו שאנחנו רואים פה מולנו, קיימת דלתא בין תנועת הגוף, הגוף למעשה הוא יציב, בין האלקטרומגנטיות על הגוף לבין האלקטרומגנטיות על הרוטור, על הציר. והדבר הזה הוא מאפשר לנו את זה, את התנועה הזאת. אז אחרי שהבנו איך AC עובד, בואו ניכנס קצת יותר לעומק של הדברים, של צורת השליטה על מנועי סרבו. יש לנו את יחידת הבקרה, שהיא מתחילה את התהליך. היא נותנת את הפולסים לדברים. מנוע סרבו בכלל הוא מורכב עם 4 חלקים. DC מוטור, הבסיס של ההפעלה, שהוא בעצם למעשה מקבל מתוך יחידת הבקרה, יחידת הבקרה הוא מקבל את הפולס הזה. בהמשך יש לנו את הגיר שמעביר את התמסורת, והנה אנחנו רואים פה איך ממש הסיגנל מגיע מיחידת הבקרה ועובר דרך המעגל הפנימי של המנוע למנוע ואומר לו גם את קצב ההתקדמות וגם את הפוזיציה המדויקת שלו. זאת אומרת אנחנו יכולים בעזרת הדברים האלה לשלוט. אז כמו שאמרנו, המנוע מניע את הגיר שבסופו של גם קובע לנו את הפוזיציה ומחובר לאנקודר או לפוטנציומטר, שזה יחידת האינפוט שלנו, אנחנו נקבל ממנה את המידע. שימו לב, אומנם היא מוציאה מידע מהסרבו, אבל אנחנו תמיד מתייחס ליחידת הבקרה המרכזית, והיא מקבלת את המידע הזה, לכן זה קלט, אני קולט ממנו את המידע, וככה אני קולט באיזה פוזיציה המנוע נמצא כרגע, או מה קצב ההתקדמות שלו האמיתי. במידה ואני רואה שזה לא נמצא בדיוק כמו שרציתי, אני יכול לתקן ולשלוח התיקונים האלה על ידי שינוי קצב הפולסים שהיה לנו. אז עוד פעם, אנחנו כל הזמן מקבלים את הקצב הזה, ואנחנו נותנים שליטה חוזרת, זהו המעגל הסגור, אנחנו רואים שיש פה איזושהי סגירה. אנחנו יכולים לעשות את התיקונים האלה על ידי שינוי הפולסים, לפולסים עם צפיפות גבוהה יותר, ואז אנחנו נקבל תנועה מהירה יותר, תנועה חזקה יותר של המנוע שלנו, כמובן שיעבור לגיר שיוריד את המהירות וייצור טורק חזק יותר, אבל זה כמובן מתבטא באותו דבר. אנחנו יכולים לתת דברים גם בצורה שלילית, ואז ממש לשנות את כיוון התנועה. מנוע סרבו, כמו הרבה מנועים אחרים, יודע להסתובב לשני הכיוונים, קדימה ואחורה. אז באמת בוא שנייה נבין, אחרי שהבנו טוב יותר את השליטה במנוע DC, אנחנו מבינים שיש לנו מנגנון דומה ששולט על המנוע AC. אבל איך זה נראה בעצם בפנים? אז יש לנו מנוע סינכרוני, שכשאנחנו בעצם מדברים על הסטטור שנמצא מסביב שהוא לא עומד, והרוטור שנמצא בפנים, אז הסטטור הוא למעשה היחידה שמבצעת את הניהול. יש לנו את הבידוד של הדברים, אבל יש לנו גם פה את צלילי המסע, שהם נמצאים בהיקף, שם השתנה לנו קצב התנועה של האלקטרומגנטיות, ולעומת זאת הרוטור שהוא יבצע בעצם את הסיבוב, הוא לא משתנה. המגנטים שנמצאים עליו הם לא אלקטרומגנטים, הם מגנטים רגילים לחלוטין, ולכן הם כל הזמן שואפים להיות מסונכנים עם שינוי הקצב שיש על גבי הסטטור. שוב, גוף הסטטור לא זז. הדבר היחידי שיזוז זה קצב ההתקדמות של האלקטרומגנטיות, וזה דבר שהוא בעצם מתבצע על ידי שינוי האלקטרוני. יש איזה סרטון ספציפי על מבנה המנוע הסינכרוני, ונוכל לראות את הדברים. שם יש לנו סינכרוניזציה מלאה ותאימות. סיכון זה בעצם התאמה בין הרוטור לבין הסטטור, ותמיד אנחנו נראה את הסינכרון הזה, גם אם זה במנוע סרבו, וכמובן מי שיאפשר לנו את הדבר הזה זה האנקודר שנמצא עליו. כל הדברים האלה כמובן אנחנו מדברים במנוע סינכרוני, לעומת מנוע אסינכרוני, ששם אנחנו בעצם נראה גם את אותם סלילים שנמצאים מסביב, אבל שם יש לנו גם סלילי המסע שנמצאים על הרוטור עצמו. וגם פה יש לנו יכולת לשלוט על הקצב התקדמות של האלקטרומגנטיות. אז גם פה יש לנו איזשהו שדה אלקטרומגנטי שנותן לנו. דרך אגב, זה מאוד חשוב להבין
שדרך המעבר של הזרם לתוך הרוטו היא על ידי אותם הברשלסים, הקוילים שבעצם מעבירים את החשמל לתוך הרוטו, כי הרוטו כל הזמן מסתובב. אנחנו לא יכולים להלחים עליו איזשהו חוט שיסתובב, כי תוך שנייה החוט הזה יסתובב לגמרי. אז יש לנו פה קצב אחד של אלקטרומגנטיות שנמצא במעטפת של המנוע האסינכרוני, ויש לנו קצב אחר, שונה, איטי יותר, שנמצא בתוך, בתוך בעצם הרוטור של המנוע האסינכרוני. אפשר לראות את זה מולכם בסרטון, זה מאוד ויזואלי, שהקצב התקדמות של האותיות, של השדות האלקטרומגנטיים, הם בעצם שונים. ופה החוסר החפיפה הזאת מייצר לנו מנוע שנקרא מנוע אסינכרוני, שהוא לא סינכרוני. יש לזה יתרונות וחסרונות לכל אחד מהגופים הללו, ויש לזה עלות יותר זולה של המנוע האסינכרוני, מה שמוביל גם בעצם להפצה רחבה שלו יותר. אנחנו יכולים למצוא את הדברים האלה במגוון גדול של מכשירים, בין אם הם צריכים להיות מאוד מאוד מדויקים, כמו רובוטים או מצלמות שעושות זום מכני וחייבות להגיע לדיוק גבוה ביותר של ההדשה כדי לתפוס את הרגע הנכון של הזום, ואפילו צלחות לוויין. מה שאנחנו רואים יותר מנועים סינכרונים בתפוצה בשנים האחרונות, זה ברכבים חשמליים היברידיים שעליהם נעשה סרטון נפרד בנוסף. תודה רבה על הצפייה, מקווה שנהנתם, זה היה מהיר מאוד. אז אחרי שסיימנו את הסרטון הקצר הזה, אנחנו יכולים גם לראות שאנחנו בכיתה מיישמים את הדברים. אנחנו לא רק מדברים על זה וירטואלי, כרגע בשיעור מקוונן אנחנו מנסים להעביר לכם כמה שיותר מהידע שיש לנו, מהדרך הזאת, לחלוק את החוכמה שלנו עבורכם. זה משהו שהוא חשוב לנו, אבל בכיתה מאוד כיף לי להשתמש במנוע עם רוטור של תלת פאזי ויחידת, סטטור תלת פאזי ויחידה של רוטור שמסתובבת, שבה אני יכול בעצם להחליף את הדברים. זה יהיה מנוע סינכרוני או אסינכרוני רגיל לחלוטין. במקרה הזה מנוע סינכרוני. מה יהפוך את זה, את אותו מנוע למנוע סרבו? שני דברים. אחד שחייב להיות זה חיישן שנותן לי מידע לגבי המיקום. דבר שני שבעצם הוא מאפשר לי לקבל את המידע הזה, זה גיר. כי דרך התנועה של הגיר אני בעצם יודע את המיקום. אז זה הדבר הזה. אם אני בעצם מבין שבלב של מנוע סרבו יש לי שני מנועים, אבל למעשה הם אותו דבר, רק שינוי של שיטת הזנה, אני יכול לעבור לחלק הבא בסרטון שלנו, והחלקים שנמצאים, אם אני לוקח מנוע סרבו, החלקים שנמצאים בתוכו וממה הוא בנוי. פה אני גם יכול לראות שבאמת יש לי את המעגל החוזר, את הלופ. ברוכים הבאים לסרטון שלנו על הסבר על מנוע סרבו. כמו שאנחנו רואים, יש שני מנועי סרבו קטנים, הוביז, או כמו שאנחנו רואים בצד שמאל, מנועים שהם יותר תעשייתיים, שאליהם בדרך כלל אנחנו לא נראה פוטנציומטר, אלא אנחנו נראה אנקודר. כל מנועי הסרבו, המכנה המשותף שלהם, שיש להם מעגל סגור, יש להם בעצם איזון חוזר, אנחנו יכולים לראות אותם פועלים ולקבל מהם משוב על מנגנון הפעולה. כאן למעשה אנחנו יכולים לראות מולנו מספר מנועי סרבו שכולם פועלים בסוג של תקשורת שנקרא I2C ובעצם מסונכרנים ביניהם. כאן אנחנו יכולים לראות מנוע שמשמש אותנו בהיגוי ובשליטה על עקרון אקרמן. מנועי סרבו נמצאים גם בזרועות רובוטיות, נמצאים גם בכל מיני סוגים של ביומימיק, כי הם באמת מנועים שהם מאוד מדויקים, מאוד קל להבין את המנגנון שלהם ולשלוט בהם. מנוע סרבו בנוי מארבעה גופים מרכזיים, יש לנו בעצם את המנוע, יש לנו את הגיר, יש לנו את הפוטנציומטר, וראינו במנועים התעשייתיים את האנקודר, יש לנו את הלוח בקרה שכל הזמן עושה איזון בין הרצוי למצוי,
לבין מה שאנחנו רצינו לקבל, לבין מה שהמעגל שלנו נותן. אז מקווה שאנחנו מבינים שמנוע סרבו זה מנוע עם משוב חוזר, עם מעגל שנותן לנו פידבק על איפה הוא נמצא וכמה אני רוצה להגיע, ואז אני מתקן את המצב הזה. עכשיו שאנחנו מבינים טוב יותר את החלקים הפנימיים של מנוע הסרבו ואת המבנה שלהם, בעצם למעשה אתם ממש יכולים לראות מולכם מה נמצא לי פה בפנים. אני בעצם יכול להבין טוב יותר את כל המבניות של זה. אנחנו כבר נתכונן לנושא הבא. לא לפני שנציץ בקצרה, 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 בעוד סרטון קצר שממחיש לנו עיקרון חשוב. עכשיו שהבנו את המנגנון שנמצא בסרבו, בואו נדבר על השליטה עליו. סרבו למעשה מקבל שלושה חוטים, מנוע סרבו בסיסי, קטן. מקבל שלושה חוטים, הזנת המתח, AC פלוס ו... סליחה, DC פלוס ומינוס, וסיגנל. סיגנל למעשה זהו אות דיגיטלי של 0 ו-1, שלפי רוחב הגל אנחנו נדע איזה זווית המנוע שלנו מגיע, ונוכל לשלוט בו לפי הזווית הזאת. רוחב הגל ישתנה למעשה, וייתן לנו את המידע לאיזה זווית המשתמש רצה לכוון את זה. אז יש לנו בעצם זרם ישר שהוא תמיד מגיע על גל אחד, וכשאותו אנחנו מחברים למנוע סרבו אנחנו חייבים איזשהו בקר שיחלק לי את הזרם הישר למקטעים. אם הוא מחלק אותם למקטעים שבו הוא נותן פולס קטן, הזרם יהיה ב-0 מעלות, ואם הוא יחלק אותם למקטעים שבהם הוא כמעט נותן 50% זרם גבוה ואחר כך זרם נמוך, הזרם יהיה ב-180 מעלות. מה יקרה אם אנחנו נחבר את המנוע סרבו שלנו למקור שאוטומטית עולה ויורד, עולה ויורד? זה עם חילופין. השליטה במנוע סרבו לא בהכרח תהיה יותר קלה. אבל אני רואה שאתם מתחילים להתעניין ומתחילים להבין. זה סימן מצוין שאנחנו רוצים לצאת להפסקה, לא לפני שאני אתן לכם משימה קטנה. תנסו לחשוב איפה נמצא מנוע סרבו בתוך הרכב. גוגלית, תבדקו, תתקשרו אולי, תמסו למורה, איפה אנחנו נמצא מנוע סרבו בתוך הרכב. בהצלחה לכולם.
חברים, איזה כיף שחזרתם אלינו. ולמעשה עכשיו עם כוחות חדשים, רעננים, מקווה שאולי שתיתם משהו, אכלתם, עשיתם פלנק, אתם כבר מוכנים לשלב הבא. אז בואו נדבר קצת על ריבוד ועל שכבות של ידע, אני רוצה שיהיה לכם בשלב הזה, ואם אתם מרגישים שאחת מהשכבות היא לא יציבה, לא עומדת טוב, תחזרו בחזרה לחלק הראשון של השיעור, תראו אותו שוב, תבינו טוב יותר את הדברים, כי הדברים הם מאוד מאוד פשוטים. כמה פשוט? ככה פשוט. הדברים הם מאוד פשוטים. ולכן, אם אנחנו נבין את היסודות, גם כשאני אסביר לכם על דברים סופר מורכבים, אתם תבינו שמדובר על עקרונות שהם מאוד מאוד ברורים. אבל אם מישהו חשב על שילוב של הרעיון הזה והרעיון הזה ביחד, לדוגמה, דיברנו מקודם על המנוע האוניברסלי, מנוע שיכול לעבוד גם על DC וגם על AC. זה מאוד מסובך. יש אנשים שעובדים בנושא הזה כמה שנים, ועדיין או שהם לא מכירים, או שלעיתים הם מכירים והם יודעים שזה קיים, הם אפילו ראו את זה עובד, אבל הם לא יודעים להסביר את המנגנון. ולכן חשוב שנבנה את השיחוב ונבין את היסודות. מנוע DC, בסרטון הקודם ראינו איך הוא פועל, שינוי הקוטביות, מעל זה יש לנו את הבסיס של הבנה כיצד מנוע מקבל זרם חשמלי, מייצר מעגל חשמלי ומתרגם את זה לתנועה מעגלית. אז אבן היסוד הראשונה שאנחנו מניחים, מנוע DC. אבן היסוד השנייה, שיהיה לנו שיעור נפרד על זה שאתם גם תראו אותו בהמשך, עדיין לא דיברנו עליו, אבל אתם צריכים כבר להבין את המושג פחות או יותר, מנוע AC, מנוע עם זרם חילופין, שיש לנו למעשה שליטה על התנועה של המנוע בעזרת זרם שעולה ויורד, זה כבר לא זרם קבוע. זה אבן נוספת של הבנה. אחרי שאנחנו מבינים את שתי היסודות האלה, אנחנו יכולים לעלות לרמה נוספת של הבנה, מה זה חיישן והבנה שהוא נותן לי מידע. אז חיישן זה כמו החוש שלנו, רכיב חשמלי שנותן לי מידע, ובמקרה הזה המידע שחשוב לי להבין אותו זה המיקום של המנוע. האם המנוע נמצא בזווית כזו או בזווית כזו? שימו לב, אין הרבה מנועים שיודעים לתת לנו זווית מדויקת של המיקום שלו, לא כמה סיבובים הוא עשה. כמובן שאפשר להמיר את זה. אני יכול להמיר תנועה של כמה סיבובים עשיתי ולפי זה לדעת את המיקום. זה בדיוק מה שמנוע סרבו עושה, אבל בתהליך פנימי של המנוע. לכן במנוע סרבו אנחנו שוב משתמשים הרבה פעמים שאנחנו רוצים לדעת בדיוק את הזווית שהוא נמצא. זה מחזיר אותנו לשאלה איפה מנוע הסרבו נמצא בתוך הרכב. אז הבנו שיש לנו את החלק הראשון, אפילו אני אראה את זה יותר טוב בסרטון שראינו מקודם, את החלק הראשון, את המנוע עצמו. אוקיי? החלק הזה. יש לנו את החלק השני, את החיישן, שאומר לנו את המיקום המדויק של המנוע שנמצא ביחס, של ציר המנוע, המיקום המדויק. ויש לנו את החלק האחרון, שנותן לנו בעצם אינדיקציה של איך אני מעמיד אותם. וזה מנוע הסרבו, החיבור הזה, הסגירה הזאת. עכשיו אנחנו יכולים להתקדם ולחשוב על מנועים אחרים בכלל. לדוגמה, מנוע חסר מברשת. ברשלס. במנוע סרבו ראינו שלא חשוב מה היה שם, בין אם זה היה AC או DC, הוא היה עם מברשת. מנוע חסר מברשת
נראה קצת אחרת. בואו נראה איך זה נראה. אנחנו רואים את המברשות, אנחנו רואים איך זה נראה, המנוע שלנו AC ו-DC, ואנחנו מבינים, אתם רואים את הניצוצות האלה? שיש לזה מחיר. יש לזה מחיר שזה מצד אחד עושה רעשים, עושה חום, עושה ניצוצות, חיכוך. כל הדברים האלה, המחיר שלהם זה אנרגיה עבודה שאנחנו מפסידים. בסוף, אנחנו נתקדם לעוד כמה שיעורים קדימה, אנחנו נדבר על מכונית שנקראת טסלה, שהיא פועלת עם מנוע חשמלי, ולמה היא הרבה יותר יעילה. בהרבה מונחים. פה הסרטון הקצר הזה, שכולו הוא 20 שניות, יכול להסביר לכם אולי בצורה הטובה ביותר, מה המחיר שאנחנו משלמים. אז איך אנחנו פותרים את זה? בואו נראה. בסרטון זה אנו רואים את מנוע חסר המברשות שלנו, שלמעשה חסכנו את הצורך במברשות בכך שהרכבנו את האלקטרומגנט ישירות על הלוח. במנוע רגיל המברשות יוצרות ניצוצות, תנועת המברשות יוצרת רעש, ולמעשה הדברים האלה מאפיינים חוסר יעילות של המנוע. כשאני אומר כמובן מנוע רגיל, זה מנוע אסינכרוני, מנוע סינכרוני או מנוע DC. לעומת זאת, במנוע ברשלס, המנועים הם יושבים על פלטה. אנחנו רואים שגם במקרה הזה יש לנו שלוש פאזות. כל פאזה, הזרם בעצם זורם בה בכיוון שונה, ולכן יש לנו מגנט והשראה אלקטרומגנטית שיוצרת לנו כל פעם מגנט שונה וקוטביות שונה. האלקטרומגנט מתכתב עם המגנט הקבוע, ובעצם פעם זה יוצר לנו דחייה ופעם זה יוצר לנו משיכה. כוח של משיכה שמביא אותו כל אחד את הצפון לדרום והדרום לצפון. הצפון לדרום והדרום לצפון, אבל זה לא מספיק. אני גם בפאזות אחרות אני יוצר, אם פאזה אחת היא מושכת, פאזה אחת היא דוחה. והדבר הזה קורה כל הזמן, זה לא משהו, אם אתם זוכרים את השיעור שלנו על דיגיטלי ואנלוגי, זה לא משהו שמתחיל ומסתיים מיידית, אלא זה כמו גל אנלוגי. ולמעשה יש לנו פה את הסיפור על החמור והגזר. תמיד החלק שלנו החיצוני, הרוטור, רודף אחרי בעצם הסטטור. אוקיי? הסטטור הוא הסטטי, הרוטור הוא החלק שמסתובב. היינו רגילים לזה שהחלק הפנימי הוא החלק שמסתובב עד היום, אבל מאז המצאת המנוע הזה שהוא חסר מברשת, ברשלס בשפה המקצועי, התהפכו היוצרות. ואז אנחנו יכולים לראות התנהגות גם הפוכה. אם אני רוצה ליצור שינוי בכיוון התנועה, אז אנחנו יכולים כמובן לשנות את כיוון הזרם ולייצר את זה, או שאנחנו יכולים לראות פה את התרומה של דחייה והגברת כוח. זה גם אומר לנו שמנוע ברשלס הוא מנוע מאוד חזק, כמו מנוע הסינכרוני או סינכרוני. מנועים תלת פאזים הם מנועים מאוד חזקים, כי לא, אנחנו לא רואים מגנט אחד שבא לידי ביטוי, אלא כמעט תמיד בכל רגע נתון אנחנו נראה את שלושת המנועים באים לידי ביטוי, חלקם בדחייה מלאה, חלקם במשיכה מלאה, וחלקם בדחייה חלקית, אבל זה דבר או משיכה חלקית, וזה דבר שכל פעם מתחלק בין שלושת הסלילים, A, B ו-C. למעשה אנחנו כביכול מקצרים בין חלק מהסלילים שלנו, ואנחנו יוצרים יחס ביניהם, ואז היחס הזה מאפשר לי שליטה יותר קלה. במקום שאני אצטרך לשלוט על שישה סלילים, אני צריך לשלוט רק על שלושה סלילים. פה בעצם החיבור בין הסלילים
ויצירת המגנטיות הזאת. אז כאן יש לנו בעצם את המבנה של הדברים כמו שאנחנו רואים אותם, וכמו שהם באים לידי ביטוי, וזה יוצר תנועה חלקה, רציפה, ללא חיכוכים, ויש לנו את כל הדברים האלה. אבל איך אנחנו נוכל לדעת את המיקום של המנוע כדי להתחיל לייצר את התנועה? יש לנו חיישן קטן שיושב על גבי ה-PCB, לפעמים הוא גם יישב על גבי הרוטור, ולמעשה החיישן הול, הוא מרגיש את המגנטיות או את המתכת, והוא יעשה לנו את האפקט הזה. אז פה יש לנו את התרומה הגדולה של הדבר הזה, ואז אני יכול לראות את המיקום של המגנט בדיוק לפי חיישן ההול המוכר לנו. מעולה, אנחנו ממשיכים. חברים, תודה רבה שתפסתם ראש. זה לא פשוט, דיברנו על שני מנועים מאוד נפוצים, מנוע סרבו, מנוע ברשלס, שני מנועים שמשמשים אותנו בלא מעט מערכות, בין אם זה מערכות רגילות, מערכות אוטונומיות, ומנועים שהולכים להיות בהרבה יותר שימוש גם בעתיד. שני המנועים האלה, גם מנוע סרבו וגם מנוע ברשלס. אם אתם תבינו את היתרונות שלהם, איפה, באיזה מנוע אני מקבל דיוק, באיזה מנוע אני בעצם מקבל תנועה שהיא חלקה יותר, יותר חסכונית, אני בעצם יכול לדעת איפה אני נמצא, אבל זה לא חשוב לי הדיוק. כל מנוע יש לו את היתרון והחיסרון שלו. איזה מנוע הוא יותר שקט? אוקיי? באיזה מנוע אין לי גיר? כל מנוע יש לו יתרון וחיסרון. אם כן, נראה לי שאתם בשלים למנוע הבא שלנו. אז ניפגש בשיעור הבא. בהצלחה, תודה רבה.